שלום לכם וחג שמח. אנחנו נמצאים ביום השלישי של חג החנוכה. המספר 3 בתורת הסוד הוא בא לחבר בין שתי קצוות שונים. אם היום הראשון בא לומר שיש בסיס, שיש מקור לכל החיים שלנו, היום השני בא לומר שאנחנו גם הולכים ומתפרטים, הולכים ומסתבכים, ביום השלישי אנחנו מחברים, אנחנו מגיעים לאחדות, לאיזון בין שני הקצוות השונים. אנחנו רואים את זה ביהדות. כל דבר שאנחנו רוצים לעשות כדי שיישאר לנצח, אנחנו עושים אותו 3 פעמים. זה נקרא חזקה, משהו חזק. קדוש, קדוש, קדוש. אנחנו רואים 3 פעמים את המילה קדוש, לומר שהקדושה היא חזקה בחיינו, היא תבועה בחיינו. החוט המשולש לא במהרה ינתק. בחג החנוכה אנחנו לומדים שלמרות כל הקצוות השונים, אנחנו בסופו של דבר מצליחים לחבר בין כל הבעיות בחיים שלנו ולהגיע אל האחדות.